ספר משלי, פרק ט"ז, פסוק למד ג', פסוק למד ג'. בחק יוטל את הגורל, ומהשם כל משפטו. כאן זורקים גורל, אומר משלי, מהשם כל משפטו. מה פירוש? מסביר הגר"א. אל ידמה האדם ברעיוניו כי כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הטבע של האדם לקצור לעצמו את כל ההצלחות. אתם מכירים את הפתגם. הכישלון יתום. להצלחה הרבה אבות. כל ההצלחות כוחי ועוצם ידי, ככה כתוב בתורה, מה שאומר, ואמרת, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וכמובן, הכישלונות זה מישהו אחר, זה הוא, זה היא, זה הם. אל יאמר. אלא אף מה שמטילים גורל על מה שבחיקו מהשם כל משפטו, היה מתחילה מעסקי. לא רק דברים שהם תוצאה מהחריצות של האדם, מהתכנון שלו, מהכוח שלו, הוא נוטה לקבל לעצמו. זה שקר. שקר. שקר אסוש לתשועה, וברוב כלו לא ימלט. אלה מחשבות של כפירה. ודיברנו על זה ארוכות. הכל מאשר. אבל כאן אנחנו עולים דרגה. הרי גורל זה מקרה. כאן אדם כבר לא אומר כוחי ועוצם ידי. אז מה אתה מגיד מקרה? טעית, הכל מהשם. גם מה ואיך ייפול הגורל, ולמי יזכה, זה הכל מהשם. ומעשה שהיה. אדם קנה כרטיס מפעל הפיס, וחבר שלו ביקש, שמע, אתה הולך לשם, תקנה לי גם אחד. קנה לו. אלו עכשיו שני כרטיסים. אחד הראשון שהוא קנה לעצמו, ועכשיו הוא קנה גם שני שהוא היה שני. אחר כך הוא הסתכל למספרים, החליט לו, המספר השני יותר טוב, זה מספר מזל. הוא לקח את השני לעצמו ואת הראשון נתן לחבר. והחבר כמובן לא יודע, רק הוא יודע. עכשיו בסופו של דבר, מי שזכה במפעל הפיס היה הכרטיס שהוא נתן לחבר. שהוא היה בהתחלה הכרטיס שלו. הכרטיס שהוא קנה לעצמו זכה במפעל הפיס בסכום גדול. ולמעשה הוא נתן את הכרטיס לחבר. עכשיו הם הגיעו לרב חיים קניבסקי שיברי. ואמר לו, אני נתתי לו את הכרטיס. וזה למעשה הכרטיס שלי מתחיל. ועכשיו הכרטיס הזה זכה. אז זה גורל שלי. אז אני מגיע לתזכייה. רב חיים ענה להם שחזוני שמר שכרטיסים לא זוכים, בני אדם זוכים. לא הכרטיס זוכה, לא המספר, בני אדם. ואם הכרטיס הוא אצלו, סימן שהוא זכה. זה הכל. זה מה שכתוב כאן. אף מה שמטילים גורל משהו מהשם כל משפטו, מתחילה מי יזכה. הקדוש ברוך הוא מגלגל את האבן שזורקים בגורל, את הפתקים, לא משנה מה, את הכרטיס מפעל הפיס, הכל מהשם. זה לא שהמכונה במקרה צירופי מקרי עשתה את המספר הזה. הוא מהשם כל משפטו, וחיק יוטל את הגורל. אבל גם למי תבוא הזכייה מהשם משפטו יצא. דבר מאוד יסודי בהבנת האמונה, רבותיי. אדם הלך, נתקל באבן. הוא יקלל, הוא יסנא, מי שם את האבן הזאת? עברו כאן 100 אנשים ולא נתקלו. זה שאתה נתקלת זה מהשם. אותה מידה. הלכתי יום אחד,
פתאום אני רואה במדרכה 100 דולר. הרמתי את זה. אבל עברו כאן הרבה אנשים, ראיתי לפניי. ולמה הם לא לקחו? כי הם לא ראו. ולמה הם לא ראו? כי זה נועד בשבילי. אז מילא הם לא ראו. ואני ראיתי. לא בגלל שיש לי עיניים יותר טובות. זה הכל מאשים, זה מה שבן אדם צריך לדעת. גם הטוב וגם הרע. גם אותו אדם שהחליק על קליפת בננה, ולפני כן עברו הרבה אנשים ולא החליקו, ולא נתקלו בעבר. כי זה מכשול שיועד לך. ולהפך, גם מידת הטוב. הטוב הזה, אומר משלי, מהשם כל משפטו. מי ירוויח ומי יזכה, ולהפך. יש לנו תלמידים בלאס וגאס. אז כשנסעתי לוס אנג'לס, הם טלפנו שאני אבוא לאס וגאס, והם סדרו לי שם שתי הרצאות. עכשיו, אני נמנעתי מללכת לבתי מלון. אפילו שאמרו לי שיש שם כמה אנשים, זה בתי מלון של יהודים, שאולי אפשר לקבל מהם סכומים גדולים מצדקה. כי כל הבתי מלון שם זה קזינואים, זה בתי הימורים. כל בית מלון, 4,000, 5,000 חדרים, זה לא... ועל ידו פארקים. אני לא אמרתי, יגידו רב, יגידו רב, הולך לעשות קזינו, הולך לעשות הימורים. כשבאתי לחזור לוס אנג'לס, נכנסתי בטרמינל, בשדה תעופה, מה אני אגיד לכם? הטרמינל מלא מכונות. מלא מכונות של הימורים. אני בדרך למטוס, עצרתי ליד מכונה אחת, רציתי לראות פעם מה זה הדבר הזה. לא ראיתי אף פעם מכונה הימורים. רציתי לראות איך החיה הזאת נראית. טוב, עמדתי ליד איזה גוי אחד, שצחק. אמרתי לו, שמונה, תסביר לי מה העניין, מה הולך כאן? מתי הם מרוויחים, מתי הם מפסידים, מה עושים כאן? אז הוא אומר לי, אתה רואה, עכשיו אני שם כאן. דולר, שתיים, אני לוחץ כאן, זה כאן, ככה. פתאום הוא קופץ, הוא זכר 200 דולר, הוא שם דולר וזכר 200. הוא אומר לי, טוב, הכל בזכותך, אתה בגלל שעמדת לידי, זכיתי והוא רץ בערך הקופה. הכל מה שהם משפטו יצא, הכל. זה בואי, אתם רואים, לא אמר כוכב ועוצר מדי, אמרו, זכות שעמדת לידי. טוב פת חריבה ושלווה בה מבית מלא זבחי ריף. פרק י"ז, פסוק א', פסוק מאוד מאוד משמעותי. מסביר הגר"א, פת ופתיתים, יש לחם, לחם שלם. המילה פת זה מלשון פתיתים, קטנים. כמו דבר מועט. וגם חרבה, חרבה זה לחם יבש, חרב זה יובש, מה זה כלום? אני חושב אפילו עכברים לא אוכלים כזה. זה בא לסמן את האוכל הכי נחות שיש, הכי זול. אך שלווה בה, מנוחת הנפש, יותר טוב לאדם מעט מעט מזון. אבל שלוות הנפש ושלווה בה מבית מלא בלי סוף וגם זבחים, זבחים זה בשר, בית מלא זבחי בשרים מכל הסוגים, מה שמכנים היום רמת חיים ריב, לא שלווה, הפך של שלווה, מריבות, שנאות, קנאות, קנטורים, אז מה יצא לך? אתם מבינים מה כתוב כאן, דבר מאוד גדול. אנחנו חיים בחברה שמטיפה רק לאיזו מילה מפוברקת. זה חלק מהשקרים. רמת חיים, רמת החיים עלתה, רמת החיים ירדה, זה לא נכון. תוחלת החיים זה מילה נכונה, זה ממוצע של השנים שאנשים מתים. מספר מתמטי.
אבל רמת הצריכה עלתה. זה הביטוי האמיתי, לא רמת החיים. רמת הצריכה ירדה, כי רמת החיים פירושו ההוצאות של האנשים לצרכים שלהם עלה או ירד. רמת החיים עלתה בחצי אחוז, בשני אחוז וכדומה, כל חודש ב-15 לחודש מתפרסם נתון על ידי הגורמים מוסמכים. זה לא נכון. זה לא רמת החיים עלתה. רמת הצריכה. כאן מציין שלמה רמת חיים, איך אתה חי, אתה מרוצה, אתה טוב לך. הוא בא מלמד דבר חשוב. העיקר זה מנוחת הנפש. ושוב, הדבר נבדק. המקום שיש בו את הבעיות הגופניות הרבות ביותר, מנהטן. הבעיות הנפשיות המרובות ביותר בכדור הארץ, מנהטן. מנהטן כמעט כל הכסף של העולם נמצא שם. כל דירה עולה עון עתק. דברים שם עשירי תבל. עם כל מנעמי החיים. אבל מספר ההשפוזים בבתי חולים הכי גבוה. מספר הטיפולים הפסיכולוגיים והפסיכיאטריים הכי גבוה. כי אין שלוות הנפש. הכל בתוך סערות, בתוך תחרויות, בתוך מלחמות, בתוך סינות, בתוך קינות. זה מלא זבחי, אבל ריב. ולעומת זאת בדקו במקומות פשוטים, בערי יוגוסלביה או בולגריה, מקומות שאנשים חיים שם בשקט, אין להם אפילו טלפונים, רועי צאן וכדומה. רמת הבריאות שם גבוהה פי כמה. פי כמה. להם שלוות הנפש. ובחזל מסופר שאת הפסוק הזה אמר שלמה על עצמו. כן מעשה שהיה, בגמרא יש לזה באריכות, לא ניכנס לכל הסיפור, שבא איזה שד, מלך של השדים, השמדי, התחפש לשלמה ועיף אותו, חומרים לכל הרוחות. נתן לו איזה בעיטה, הוא נפל באיזה מדבר ויודע איפה. והוא התחיל ללכת, לאסוף כסף, לכל, כלום, אני ואביון. הוא מתאר את זה גם בקהלת. כל מקום. ואז הוא הגיע לאיזה בית של בן אדם אחד. שיר. אמר לו, מי אתה? אמר לו, אני שלמה. מה באמת? טוב, אכין לך אוכל, אכין לו כעד המלך, בשרים, דגים. אמרו לנו איזה מסכן אתה, אבל זהו, עכשיו כל החיים שלך תכנה כאשנורר, קבצן, מסכן, לבית לבית, בלי נעליים וכדומה, מה איתך כלום? מישהו כנראה עשה עליך מהפכה, ועיף אותך, חבל עליך, גם אמרו לא תראה את הילדים שלך, כל הזה, אם תתקרב לגבולות של המדינה, זה שירש אותך, יחסל אותך. בקיצור, דקה אותו. דיקה אותו, הביא לו אוכל טוב, אבל הוא לא אכל, אכל תיאבון בכלל. יצא משם מצב רוח קשה מאוד. אחר כך הוא הלך בא אצל בית של איזה בן אדם עני ואביון, תכנס. מי אתה? אני שלמה המלך. אה, באמת? טוב, שף. תראה, אין לי הרבה, מה אני אגיד לך? אתה רואה פירורים. בת חרבה, אין לי, אני אביון, אני אתן לך מה שיש לי, אתן לך, אתן לו מה שיש לו. אבל, עודד אותו, אל תדאג. בזכות דוד אביך, דוד המלך, שכריך יפתיע לו את המלכות, אתה עוד תחזור בקרוב בקרוב אתה תהיה מלך, אל תדאג, זה שאיף אותך ישלם את המחיר. בוא, עוד יום, עוד שבוע, עוד שבוע אתה חוזר. תפתח בהשם, יש לך זכות אבות. הוא בקושי אכל שם משהו, לא היה מה לאכול הרבה. אבל יצא שמח וטוב לב, הוא עודד אותו. טוב פת חרבה, זו אמר את הפסוק הזה. אכלתי לו פת חרבה, אבל יצאתי משלוות הנפש. יצאתי מעודד, יצאתי שמח. מהבית השני הביא לי זבחים, אבל יצאתי מסכן ומרומר,
עצוב, מדוכא, כל החיים שלי אני אלך ככה, מסכים. זה מאוד חשוב, רבותיי. ביום הדבר ידוע גם, כלומר, זה פסיכוסומטיקה, שמצב רוח קשה של אדם גורם לו מחלות פיזיות. זה הוכח היום מבחינה מדעית. כל המחלות, משפעת עד סרטן, למען הסר ספק. אם אדם אין לו שלוות הנפש, אין לו מנוחה, חיים ריב, חיים ריב. לכן גם כשבן אדם הוא מחפש אישה, שידעו, צריך לחשוב על זה, שלא יריב. לא לבדוק כמה כסף יש לה או לאבא שלה או אני יודע למי. מה יצא לך? אז תאכל כל יום בשר, אבל תהיה עצבני ומרוגז וקינה ושנאה וקינטור. מה יצא בזה? עדיף פחות בגשמיות, אבל יותר במנוחת הנפש, בשמחה, בשלווה, בשלום, באהבה, אחווה ורעות. זה מה שקובע את הבית. זה מה שקובע גם את החינוך של הילדים. אם הילדים יראו ריב, מריבות, שנאה, קינה בין ההורים, הם גם יוצאים כאלה, שלא תהיה טעות. לכן אני אומר פעמים רבות שגירושין זה תורשה. תורשה? כן, במרכאות. כי פתאום ראיתי, אני, תוך שאני מדבר עם אנשים, הסבא התגרש, האבא התגרש, אני אחד התגרש. אני רואה, זה תורשתי. מה זה תורשתי? הסבא רב עם הסבתא. הוא צעק עליה, היא צעקה עליו, וכנתר, מה נגמר הסיפור בסוף? אנחנו אומרים ברבנות. מאיפה הבן למד איך לדבר? מאיפה הבת למדה? הם למדו מהסבא, והם ממשיכים אותו סצנריו. הם לא מתקנים את הטעויות, הם כבר למדו בגיל קטן, הם ממשיכים באותם שגיאות, באותו סגנון זול, ותוצאה תהיה זהה, גם הם התגרשו. וככה גם הנכד, הוא למד מאבא שלו, מאמא שלו, הוא ממשיך הלאה, אוי ואבוי להם. החכם עיניו בראשו, תפיק לקחים, למה ריב מביא. לא משנה כמה בשר יש בפריג'ידר, משנה מה יש בלב, מה יש בפה. פת חריבה ושלווה בה. תבין מתוך סבא שלך, מתוך אבא שלך, לאן ריב מביא. לאן ריב? זה הורס את הילדים. בכל מובן, לאו דווקא במבחן הזוגיות. לעומת זאת בית שיש בו שלווה, גודלים ילדים טובים. מתוך מנוחת הנפש, מתוך בריאות הגוף, כי מנוחת הנפש ובריאות הגוף הולכים בקורלציה. זה מה שמלמד שלמה. פסוק מאוד מאוד משמעותי, מאוד משמעותי. להבין מהי רמת חיים. זאת הרמת חיים, שלוות הנפש. ואמר אבן עזרא, אין שלווה כשלוות הנפש ואין שערה כשערת הנפש. אם באדם חי בתוך שערות נפשיות, כל הזמן טורנדו, אורקנים, ברקים, נעמים, ממש, הוא לא יכול לשאול בלילה, ולא יכול ביום, וכל היום הוא טרוד, אין סוף בעיות, אין סוף מריבות, אין. זה פוגע בכל המרקם החברתי שלו, בהכל. זה פוגע גם בכל הגוף שלו. והוא תולה את המחשבות ותולה את המחלות, בזה, בזה, הוא ירוץ מרופא לרופא ומדיאטיקן לדיאטיקן, הוא לא יודע שהמחלות שלו באות מהנפש. כלומר זה פסיכוסומטיקה. פסיכו, ביוונית פסיכה, זה נפש. השפעות שערות הנפש על בריאות הגוף, זה היום דבר מוכח, שהיו מוכרחים לאמץ אותו, למרות שזה עמד בסתירה לתיאוריה של הרפואה מאוד מאוד שנים. זה מה שכתוב כאן. טוב פת חרבה ושלווה בה. האדם צריך לשאוף לשלווה.
ולא לתחרות, תראה, אבל השכן שלי כבר יש לו דירה כזאת, והוא החליף מכונית, ושאומרת לו, בוא נצא החוצה, אז בוא ניקח הלוואה, בוא ניקח את הוויזה, וחודש הבא מאיפה משלמים את זה, ואחרי זה מגיע הודעה מהבנק על עיקול, אנשים חיים בטרנס של זבחי ריב, של זבחי ריב, יהיה עוד, כביכול רמת חיים, לא רמת חיים, כללת חיים, כללת החיים, רמת החיים זה שלווה בה, זה החיים שלך אמיתיים. זאת התובנה שנתן לנו שלמה המלך, ואשרי מי שמאמץ את זה. משלי, פרק ט"ז, פסוק כ"ח. איש תהפוכות ישלח מדון, ונרגן מפריד אלוף. מסביר הגרא, מי ששמו איש תהפוכות, ראש איש תהפוכות, כלומר מהפך את עצמו לכל איש ואיש לעשות כרצונו, כזה בן אדם נחמד, אם כל אחד מדבר בשפה שלו, הוא מוצא חן בעיני כולם, דיפלומט כזה, וכל אחד אוהב אותו. מה הוא עושה? ישלח מדון, אומר לזה על זה וכן לבריהם, עד שיצחו להתקוטט ביניהם, והכל בשליחותו, ששלח המדון. כן הוא נראה לכל אחד נחמד, כל אחד נותן בו אמון, כל אחד חושב שהוא חבר שלו, והוא זורע לו זרעים לא טובים, זרעים של קוצים. אתה יודע מה הוא התכוון עליך? אתה יודע מה שמעתי עליו? אתה בטוח, הוא איתך, ראש אחד איתך, והוא נגד ההוא. אחר כך הוא הולך להוא, אומר, אתה יודע, בוא, תזהר ממנו. הוא ככה וככה, והכיף שלו זה לראות את האנשים רבים. הכיף שלו, זה הנאה שלו. הנאה שלו, לסכסך אנשים. ואז הוא מתחבר לאנשים, הוא רוכש את האמון שלהם, איך? הוא לא מתווכח איתם. אתה צודק, גם אתה צודק, גם את צודקת. ואז כמובן בטוח, הוא איתי ראש אחד, ידיד שלי גדול. ומה הוא עושה? הוא סך הכל עסוק בלסכסך אנשים. רבותיי, זאת מחלה, תדעו לכם, בין כל המחלות של הנפש, בין כל התאוות של הסדרה אחר, יש דבר כזה, לסכסך אנשים, בלי שום אינטרס, לא שהוא מרוויח מזה. זה משהו אחר. הוא מרוויח לראות אנשים רבים. יש קרבות של תרנגולים, קרבות של שוערים, יש קרבות של אנשים. למין סדיזם כזה, סדיזם. הוא עושה את הכל. הוא מסכסך, מלבה אש. וזה דבר נורא. אנשים לא תופסים את זה, הם לא מודעים לזה, כי כל אחד הוא נראה לו שהוא חבר שלו, והוא אומר לו, תדע ראו, הוא מתכנן עליך ככה, סיפר עליך ככה, לא היה ולא נברא, ולא היה ולא נברא, ולשני כמובן אותו דבר, בדיוק ההפך, מידה טובה, אהרון הכהן כתוב, היה עושה שלום ורודף שלום, איך? שני אנשים מסוכסכים, הוא אומר לך, תשמע, הוא רוצה להשלים איתך, הוא מצטער שהוא פגע בך, רק הוא לא יודע איך, הוא מתבייש, הוא הולך לשני, הוא אומר לו את ההפך, הוא רוצה להשלים איתך, הוא אוהב אותך, הוא לא יודע איך, אז כל אחד מחליט, טוב, אני זום את זה, ונפגשים באמצע הדרך. זה אוהב שלום, ורודף שלום, זה אהרון הכהן. אבל יש בדיוק הפוך, אוהב שנאה, אוהב מלחמה, אוהב שחזוכי, אוהב אש. אז הוא מלבא את האש בשני הדדים. ואנשים, רוב האנשים, תדעו לכם, הם עד הסוף לא יודעים את זה. לא רק בהתחלה. זה לא מתגלה אף פעם. זה לא מתגלה אף פעם. והאיש ההוא הוא מבסוט. הוא שמח וטוב לב. לשפוך דם. הוא אוהב לשפוך דם. זה יעליב את זה, זה יריב את זה. עד איפה זה יגיע? ונרגן
והמחרחר ריב מפריד אלוף ומפריד הבעל מאשתו. יש הרבה מצבים של סכסוכים של בעל ואשתו, עד גירושין, עד אני יודע מה, יותר גורע מגירושין, המבין ימין. ואיך זה נהיה? באופן הזה. שבעיני אומר לאישה ככה, אחרי שהוא הולך אומר לבעל את ההפך, ואז האש מתלקחת וכל פעם הוא שופך או קצת בנזין בצד הזה, וקצת סולר בצד ההוא, העיקר שישרפו אחת השני. מפריד. מפריד אלוף. לכן, בשמה זה כתוב כאן? בשמה זה כתוב כאן? לדעת לברוח מאנשים כאלה. לברוח מאנשים כאלה. יש בתורה איסור לא תלך אחי, לשון הרע, כל הדברים האלה. ואתה מוכן לשמוע לשון הרע, מותר לקבל רכילות, הכל, כי הוא שכנע אותך את דבתך. נחזמת. אז התורה באה ואמרה סליחה. אסור לך לשמוע לשון הרע, וגם אם מישהו אמר לך, אסור לך להאמין. אתם יודעים מה זה? יש איסור. אם מישהו מספר לך חילות או לשון הרע ואתה מאמין, אתה עובר עליו. אתה מאמין, עובר עליו. אסור לך להאמין. תצגי לו בצורה ברורה, תשמע, בוא אל תספר לי, לא מעניין אותי. ואם הוא כן סיפר לך, תגיד לו, תדע לך, לפי התורה, אני לא רוצה ללכת אחר, אגב, אסור לי להאמין לך. כמו שאסור לי לאכול חזיר, ואסור לי לאכול לבלה, זה אתה מבין? באותה מידה, אסור לי להאמין לך. תגיד לו. לא תגיד, מה, אתה לא מאמין לי, מה אני שוקרן, ככה אתה מסתכל עליי, מה זה חבר שלך? מה כתובתך? תגיד לו, כל הכבוד, תודה רבה, אבל אסור לי להאמין לך. יותר הוא לא יבוא לך, אני מבטיח לך. יותר. אתה לא אומר, אני לא מאמין לך, אתה שקרן, מה פתאום? אסור לי. כמו שאסור לי לאכול לבלה, אסור לי לאכול דריפה, לפי התורה אסור לי להאמין לך. ומי שמאמין עובר עליו. המקבל לשון הרע, כתוב בספר שמירת הלשון, עונשו חמור מזה שסיפר. עברה יותר גדול. למה? כי עכשיו הוא עובר על לפני עבר לא תיתן מכשול. את זה שסיפר, הוא עכשיו מכשיל אותו שהוא סיפר. וזה שהוא האמין לו. אם כן, מי שמאמין ללשון הרע ולחילות, ולמען הסר ספק רבותיי, לשון הרע ולחילות זה רק אמת. כן? תראה, אבל אני אומר לך את האמת. מי שאומר לשון הרע, למה אתה מאמין לו? מה זה למה? זה אמת. כן, לשון הרע ולחילות זה רק אמת. על שקר זה נקרא מוציא דיבה. מוציא דיבה זה לא שקר. מוציא. בלופים, שקרים, רמאות. לשון עבירה ורכילות זה רק אמת, והתורה אסרה להאמין לאמת הזאת. מותר להאמין רק על פי שני עדים. רק אם יש שני עדים. כל זמן שיש שני עדים, אסור לך לספר. ואסור לה להאמין. וככה זה גמרא, פורשת. שהיה בן אדם אחד, קראו לו זיגות. הוא בא לבית דין, הוא אומר שהוא ראה איש אחד, קוראים לו טוביה. טוביה, הוא ראה אותו שם מחוץ לעיר באיזה מקום, עושה איזה עבירות עם איזה אישה וככה וככה. אז שאלו אותו בבית דין, חוץ ממך, עוד אחד ראה את זה, איפה רע, מי רע, זה מחוץ לעיר, אני לבד ראיתי את זה. ישר תפסו אותו בבית דין, אמרו לשמש, וואלה, תפס אותו. שקיבו אותו על השולחן, נכנסו לו מכות. והוא צעק, טוביה חכה, זיגות מינגית. מי שעשה את העבירה זה טוביה. בסוף לא, אתם לא עושים לו כלום, ואני הצדיק, עוד באתי לספר לכם, מרבצים לי. התשובה כן. כי אתה מראש ידעת שלא יאמינו לך, אז למה באת? איך אומרים היום? לפתוח לו תיק. אתה באת לפתוח לו תיק, לחלך עליו, לוציא לו שם רע לפני הרבנים. מי זה הדיינים? זה הרבנים. לוציא לו שם רע בעיר. אחר כך אתה הולך בעיר, גם הייתי היום בבית דין, אמרתי להם. אני לא נושא פנים לאיש.
מותר לבן אדם לספר לבית דין, אם הוא אומר, היינו שניים, שני אנשים ראו. איפה השני, אני לא יודע, תחפשו אותו, תעשו מודעות, תחפשו אותו. אז מותר לו. כי זה ניתן למימוש, אולי. נמצאו את היד השני ביום מן הימים. אבל אם מההתחלה הוא אומר, רק אני ראיתי, הווה אומר, זה לא יכול להיות מוכח לבית דין לעולם ועד, אז גם לך אסור לספר את זה. אפילו לבית דין, לא מדברים לחברים, לאיש, לאישה, לככה. אתם שומעים? אפילו לפורום משפטי, אפילו לבית דין. אם אתה יודע שזה לא ניתן להוכחה, תשתוק. אסור לך לדבר. אסור לך. וממילא, גם לזה שאתה מספר לו, אסור לו להאמין לך. זה לאו דאורייתא. מי שמאמין למי שמספר לשון הרע או חילוט, הוא עובר עליו דאורייתא של מקבל לשון הרע, עובר עליו לפני עיוור לא תיתן מכשול, שהוא מכשיל את זה שסיפר לו. אז לכן תדעו לכם, קודם כל צריך לברוח, אשר לא הלך בצד, אשרי האיש. אתה יודע, מכיר, אנחנו כבר מכירים את האנשים, וכבר אתה רואה את האנשים מספרים ושמחים לה. אל תתקרב. ואם התקרבת, מישהו בא אליך, שבוא, בוא, אני אספר. רק לו, תודה רבה, לא רוצה לשמוע. לא רוצה לשמוע. כמו שמישהו יבוא לתת לך חזיר, אני בטוח שכאן, בכל הקהל הקדוש הזה, אין אף אחד שיוכל. יביא לו את החזיר, את הטריפה הכי מריחה, והכי טובה, והכי מפתה. לא רוצה. אבל לשון הרע יותר גרורה מחזיר, אתם יודעים? כתוב בגמרא מסכת ערכין, תפתית זה. כשכול לשון הרע ורכילות כנגד עבודה זרה, פלוס גילוי עריות, פלוס רוצח. שלושת העבירות הכי חמורות, א' פלוס ב' פלוס ג', לשון הרע יותר חמור. ככה גמרא פה. נו. וברור שאף אחד מאיתנו לא הולך לרצוח. להרוג אותי אני לא רוצה. שהרג כבר יעבור. אותו דבר גילוי עריות. ודאי עבודה זרה, מישהו כאן הולך להתנצר בכנסייה. אבל כולנו נכשלים בלשון הרע. חילות, נכשלים, ועוד איך. ואת התוצאות לא רואים, התוצאות כתובות כאן. התוצאות כתובות כאן. זה רב עם זה. לכן כתוב בגמרא שהלשון הרע יכול לגרום להרוג שלוש אנשים. זה יהרוג עם זה, זה יעשן כמה עם זה, זה סיפר לו עליו ככה וככה. הרביש ברב. זה גורם את כל השנאת חינם. שנאת חינם היא לא חינם. הוא אמר לו, הוא שמע עליו, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה. הכל אינטריגות. ואנשים נהנים מזה. יש אנשים, זה הם נהנים. להמציא כל מיני עלילות וספרים ולהגיד את זה ויודע לספר את זה בצורה כל כך אמינה שכולם מוכנים להישבע שזה נכון. וכמו שאתם רואים, מפריד הבעל לאשתו. הוא יכול לגרום להפריד בין בעל לאשתו, בין חברים, בין ידידים, בין אבות ובנים. ואני מכיר כאלה סיפורים, אבל הרבה. פסוק חפתת, איש חמאס יפתה רעהו, יבוא לקרוא בדרך לא טוב. איש חמאס אומר הגרא שרצונו לגזול ולחמוס ממון חברו, והוא מפתה הוא תחילה. ואחר יבוא לקרוא בדרך לא טוב. יש גנבים פשוטים, באים מקדח, עובדים, מרעיסים, זה סתם כאלה. איך קוראים לזה? צווארון כחול. את צווארון לבן, הוא מפתה אותו, תקנה את הנכס הזה, תמחור את זה, זאת השקעה טובה, זה שותף טוב, המיבד, ובן אדם מאמין לו. ולזה המציאו היום את המילה עוקץ. בסוף הוא גונב לו את כל הכסף. איש חמאס, יפתה רעהו ובוא לכרוא בדרך לא טוב.
מוביל אותו למלכודת. וגם כאלה אני מכיר סיפורים לצערי, שאנשים באו, הציעו לו עסקה, הציעו לו שותף, הציעו לו כאן, והכל עם קומבינה, והוא נכנס כיסא לטבח יובל, כמו צדים חיה. ראיתם איך צודים עכבר, מביאים לו אוכל כזה טוב שמריח, עכבר נכנס, הדלת נסגרת לו אחרון. מתי שעכבר נכנס, הוא אומר, איזה בן אדם טוב, הנה כאן, הכין לי אוכל, מריח, נקניק, הכל. אחרי שנסגר את הדלת, כבר העסק עבוד. אך גם כאן. הוליכו בדרך לא טוב. הוא מוליך אותו למקום מסוים. שהוא יפסיד את כל הכסף. כי הוא איש חמאס. גזלן. אלה הגנבים הגדולים. אחד, בינתיים הוא בהיסטוריה נכנס. מיידוף. בינתיים נכנס להיסטוריה כגדול הגנבים בהיסטוריה. הוא גנב אנשים מיליארדים. מיליארדים. אולי שמעתם. זה כמה שנים. לא הרבה זמן. זה כבר היו לפניו, אבל הוא... למה? הוא היה יושב ראש הנסדק. לא סתם איזה בן דן, אנחנו אומרים צבא כחול, איש ככה מרחוב, איזה בוגר בתעשור. לא, איש מכובד מאוד. אנשים חיפשו איך אפשר להשקיע אצלו בכלל. הוא לא קיבל השקעה של פחות מ-10 מיליון דולר. הוא לא התעסק עם כסף קטן. אבל בכלל אנשים לא יכולו לפגוש אותו. אנשים שילמו מנוי לקאנטרי קלאב, שהוא שיחק שם את המשחקים, שזה הקאנטרי של מיוחסים. רק מנוי עלה שם 250,000 דולר. כדי שמלא עוד המגרש יכול לדבר איתו, אולי אתה מוכן לקבל מיני השקעה. נתברר שלא היה ולא דברה, לא השקע בכלום. אף פעם. הוביל את כולם כסעיר להזזל, להתחזק. ואת מי הוא הוביל? הו-הו, אנשי כלכלה הכי בכירים. האוניברסיטה כאן הפסידה 160, האוניברסיטה העברית. הדסה הפסיד 140 מיליון דולר. רק מכאן, תבינו כמה מאמריקה. הגיע ל-100 מיליארד דולר. איש חמאס. למה אני מעלה להגיד לכם? כי חושבים שגנבים הם אנשים כאלה מגילים, ככה, זה, שהוא ביצוע, לא, לא. לא, לא. יש כאלה אנשים, ואני מכיר הרבה סיפורים. סיפרתי לכם סיפור שהוא מוכר בכל העולם. אני מכיר כאלה שהשקיעו בדירות, בעסקים, בדברים. כל שנה, שנתיים יש אחד כזה. שכולם מתלהבים עליו. עד שמפסידים את הכל. בשלושת הפסוקים אומר הגרא, אמר שלוש פעמים איש. איש בליעל, איש תהפוכות, איש חמאס. מה הכוונה? נגד שלושה דברים, מחשבה, דיבור, מעשה. כל הפעילות של אדם מתרחשת בשלושה מישורים. מחשבה, דיבור, מעשה. והם נגד גוף ונפש וממון. אדם שוב נמצא בשלושה תחומים. יש לו גוף, יש לו נפש ויש לו רכוש. איש בליעל הוא במחשבה ובנפש. זה הפסוק הראשון, איש בליעל. איש תהפוכות בדיבור, והוא בגוף. איש חמאס הוא במעשה ובממון, גונב לו בפועל את הכסף. ונגד שלושה דברים הכתובים בפסוק, מי איש החפץ חיים? זה שלושה נגטיבים. שלושה דברים שליליים, רעים בתכלית. זה מקביל לפסוק של החיובי. פסוק של החיובי. מי האיש החפץ חיים? נצור לשונך מרע. זה כנגד איש בליעל. לשון. איש תהפוכות נגד מרמה.
נצור לשונך מרע ושפשיך מדבר מרמה. איש חמאס, סור מרע ועשה טוב. כמו שיש שלושה פוזיטיב חיובי, יש שלושה צדדים שליליים. זה לעומת זה עשה אותם האלוקים. אשר השם יעזרנו לנצל מכל מיני כאלה אנשים רעים ומפתים שמציגים פנים של אנשים ישרים וטובים. צריך קצת הדשמיה לנצל מכל מיני מלכודות כאלה.